ערב טוב אזרחי ישראל, ערב היסטורי. היום נפתח עידן חדש ביחסיה של מדינת ישראל עם העולם הערבי. לפני שעה קלה קיימתי שיחת ועידה היסטורית עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ועם נשיא הכתר של איחוד האמירויות הערביות של אבו דאבי, שייח מוחמד בן זייד. בשיחה הזאת החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. זהו רגע היסטורי של פריצת דרך לשלום במזרח התיכון. ב-1979 כונן ראש הממשלה מנחם בגין, זיכרונו לברכה, הסכם שלום עם מצרים. ב-1994 כונן ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, הסכם שלום עם ירדן. וכעת, ב-2020, נופלת בחלקי הזכות הגדולה, אחרי שנים של מאמצים שאני משקיע בזה, וחולם על זה, ופועל למען זה, נופלת בזכותי, בחלקי הזכות הגדולה, לכונן את הסכם השלום השלישי בין ישראל למדינה ערבית, איחוד האמירויות.